היי רובי, יופי. אז מה את מרגישה עד עכשיו מהטיפולים? היום אנחנו בטיפול מפגש 6. כן. אני רוצה להגיד לך שאני ישנת מאוד מאוד, בצורה מאוד מאוד נוחה. שינה מאוד עמוקה, אני לא קמה בלילה, אין לי את הסטרס ברגליים שהם מפריעים לי והייתי צריכה לקום, אני לא צריכה לרוץ לשירותים הרבה, גם בנוגע לשלפוחית השתן, לכאב שהיה לי ברגליים, הצירות נעלם. נוח לי, כמו שבעל שלי אומר, מה קרה, את כמה מוקדם ואת מדקדקת את הבית, זה לא היה קיים לפני שהתחלתי את הטיפול. אני פשוט עם אנרגיה. כן. וואו, כן. ממש נשמע טוב. אז נמשיך? כן, אנחנו נמשיך. נהרוג עוד הדבורות. זה לא המטרה. אז היום אנחנו נמשיך לטפל בשלפוחית השתן וניקח נקודות של מערכת חיסון. וגם עוד משהו, רציתי להגיד שזה באמת היה בלתי נתפס. כשהייתי מצחצחת שיניים, היה לי כל הזמן דימום, את זה גם אפשר להגיד אחרי 2 טיפולים, נעלם לגמרי, אני לא צריכה לרוץ לעשות את צילום שיניים ולהתחיל לקבוע ולהבין שיש בעיה. זה פשוט היה ונגמר. וואו. כן. כן. זה יופי, טוב לשמוע. כן. אז בואי, זה נקודה של מערכת חיסונית וגם לשלפוחית השתן. כואב? לא, קצת, לא מוזן. אנחנו נעשה קצת מסאז', לפזר את הארס, וזה יעבור תוך יום-יומיים. תודה רבה.